איך לא הולכים לקראת? אני חושב שזה חמור. אני חושב שזה דבר שהוא בלתי נתפס. זה לא מתקבל בכלל על הדעת שלא מתחשבים במכבי חיפה ובכלל בכל הקבוצות שמשחקות באירופה. הם צריכים לעשות הכל, לצאת מגדרם על מנת לעזור, לא על מנת לחבל ולא על מנת להפריע. ואני חושב שמכבי חיפה צריכה פה לעשות מהלך חד צדדי, לא להתחשב באף אחד, ולא להופיע למשחק, חד משמעית. להחזיר לסכנין הממשלה שעברה. חד משמעית, מכבי חיפה צריכה לדאוג לעצמה. זה לא סכנין, אבל... כן, כן. אתם כנראה לא מבינים מה מונח פה על כף המאזניים. יש פה הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד כסף. 80 מיליון שקלים? כן. לפחות. זה לא, אתה יודע מה, זה גם 80 מיליון שקלים, הפער בין ליגה האירופית לבין... זה יותר המעמד של הכדורגל הישראלי. זה דבר שבדיוק, הכדורגל הישראלי פה על כף המאזניים, הצלחה של קבוצה ישראלית עכשיו להיכנס לליגת האלופות, ועוד שתי קבוצות ישראליות לליגה אירופית, ליגה קונפרנס ליג, זה הישג מדהים. זה הישג מדהים, אני צריך להבין. אי אפשר לא לעזור להם, אי אפשר לא לתמוך בהם. אני חושב שכל המהלכים האלה של... הכנסת כל מיני מקלות בגלגלים היא דבר מאוד מאוד לא בריא.